זה אומר כאילו, איפה אתם צריכים לחכים? כן, תן לי אותם עוד פעם כי... אין בעיה, זה מימין, זה ממש 90 ימין לי. לא, אני רואה, אני מזוהה כבר. אה, סבבה. אשים לך אותם בזווית, איפה שיש את היקדים, ממש בצמודים. כן, כן, זה פה. אני רק רוצה לצלם. אבל עוד משהו? טוב, זה נשמע לי הוגן והגון. נעב, נחזור כארבעה בצפון. נחזור כארבעה בצפון, תהיה פעילות לנאו חריקים, חוזרת לנחיתה למשך הולנות. טוב, קיבלתי גלו, תודה. ים מסוק 3. מסוק עבור? אנחנו ממש בעד לשלוח ניידת למיקום שהעברתי לך. אנחנו כורזים, ההתקלות עדיין נמשכת, לא נראה שהם שומעים לנו.